אנחנו בארוחת צהריים טעימה מאוד. מה יש לי פה? ארוחת צהריים, יש לי פה אורז ויש לי פה קצת בשר. אני כולת צמחונים, סליחה. יש לי תל משקה. סיימנו, רציתי להגיד צילמנו, אני בניה גולדברג, צילמנו סרטון מצחיק סרטון של טילים, לא אמור להיות מצחיק אבל אני לא אוהב אותו, מה שכן. בזמן האחרון לא הספקתי ולכן עלו כמה סרטונים במכה שבכלל מזמנים אחרים, אז אל תקחו לייק כשלא הספקתי לעלות. בבקשה תשאירו לי לייק, תעשו לי סאב, אני רוצה, זה לא אני רוצה או חייבת, מאוד מאוד רוצה סאבים, כי הערוץ הפחות נערוץ אחיד ובלבלבלבלה ועכשיו הסרטונים יותר מושקעים, אז פליז ומי שהיוטיובר יכול להמליץ לי אולי לאפליקציית עריכה, ולכל היוטיוברים אני מבקשת משהו, אני צריכה עזרה, יש לי מחסור באפליקציית עריכה ואני צריכה עזרה, הצעות איזה אפליקציות טובות לעריכה או למי שמכיר עריכה סרטונים, אני יכול לשלוח לי ואני אוריד, ותודה ואני יודע, מקרב לב וביי.